אריה מליניאק מפרסם מאמר חריף בוואלה, שבו הוא כותב בין היתר כך, יש ישראל הראשונה ויש ישראל השנייה, וצריך פשוט להפריד ביניהן. אנחנו שני עמים שמתעבים זה את זה, ולא מוכנים שיתיחו אותנו יחד. ניסינו שמאל, ניסינו מרכז, ניסינו ימין מלא מלא, עם ערבים, בלי ערבים. לא מתחבר. אם לא מתחבר, צריך להתנתק. 3,400 שנה. מהם 2,000 שנה, יותר מחצי, בלי ארץ, בלי מדינה, שום טריטוריה משותפת, שום דבר משותף. תימני, יהודי תימני, בתימן, בצנעה, הולך לבוש בגלביה, מדבר בלשון מאוד מיוחדת שהיא יהודית תימנית, אוכל ג'חנון, ובאותו זמן יהודי באוקראינה הולך לבוש עם כובע של קוזאקים שנקרא שטריים, מדבר יידיש, אוכל גפילטה פיש עם סוכר. לבוש אחר, מקום אחר, שמה מינוס 20, בצנעה פלוס 40. הכל, מה? כלום, אין קשר בכלל. כלום! שני עמים שונים. אותה תפילה של יד, היהודי האוקראיני הזה, ותפילה של ראש, ואותה תפילה של יד, ותפילה של ראש, שאתם בנים. 3,400 שנה. אותו ראש השנה, אותו יום כיפור, אותו סוכות, אותו פסח, אותו שבועות, אותו דבר. אותם הימים, אותם התאריכים, אותה קריאת שמע נצחית. שמע ישראל אלוקי, עכשיו אני לבד. חזק אותי אלוקי, עשה עם אחד. את הכוח הזה עם ישראל ידע לדורותיו. את הכוח הזה, את היחס הזה לתורה, עם ישראל נשא בליבו, בנפשו. הסבים שלך כבודו ושלי, והסבתות שלנו, הלכו למות על זה. הלכו למות על זה. אדוני.